על עמוד של ענן. קודם כל, מי יודע מה זה נקרא עמוד ענן? חוץ ממך. מה זה עמוד ענן? לפני בני ישראל היה עמוד ענן שראה... נכון, ומה היה תפקידו של עמוד הענן? לא לתת להם לעבור. היה הרבה דברים תפקידו, אחד מהתפקידו היה נראה לי שהוא יורים עליהם, נכון? היה מחזיר את החיצים שיורים עליהם, מחזיר עליהם. היו היהודים, והלכו בני במדבר, הוא כאילו יורים עליהם, אז כאילו היה עמוד ענן, הוא היה מחזיר עליהם את זה. העמוד של הענן, שכאילו אם יורים, הוא תופס את הטיל, זורק אותו חזרה לשם. כיפת מרזירוש? אה? זה גרסה משודרגת. יש מצווה, לא, עמוד ענן זה המצווה. זה פירושים? זה פירושים, זה לא, זה כבר אגדות. אוקיי, עכשיו, מה אתה חושב? מבצע עמוד ענן. מה שבתנ"ך או... לא, שלנו, שלנו. עכשיו, השאלה המעניינת היא, למה זה מעניין מבצע עמוד ענן? זה לא. שני ג'וקים רבים אחד עם השני. מי ינצח? ינצח. אנחנו בין הג'וקים האלה. זה משפיע עליך. זה מעניין. מה אכפת לך שזה משפיע עליך? גם אתה בסך הכל ג'וק. זה כבר שאלה אחרת. לא, אני אגיד לך את התשובה. התשובה היא שאתה לא ג'וק, אתה אלוהים. והעמוד ענן הזה אמור להביא לך תובנות. יש בזה שכלים, יש בזה דברים יפים. אתה יכול ללמוד מזה משהו. אולי מכל המלחמה הזאת אולי יצא משהו. רבי נחמן אומר בספר לפרטי מוהר"ן, חלק א' בתורה ס"ה, הוא אומר איך בן אדם יכול לדעת אם הוא קיבל את האיסורים, אם בן אדם שיש לו איסורים, איך הוא יכול לדעת אם הוא קיבל אותם איך שצריך לקבל אותם? הוא יבדוק אם יצא לו מזה התחדשות התורה. אם כשהיה לך רע, למדת מזה משהו, עד כדי כך שזה עשה לך טוב, אז האיסורים היו לטובה. אם לא, פשוט חכה לסיבוב הבא, כי צריך ללמוד מזה משהו. זה קשור ביהדות, שכל האיסורים שנגיד שבאים על עם ישראל, הם כדי, אתה יודע, ללמד את העם. נכון. ולמה בגלות 3,000 שנה, כי עוד לא למדו? אני מסכים איתך. אפילו באנו ללמוד. אה? אנחנו... אוקיי, עכשיו, טוב, בואו נתקדם בסיפור. ליבת העניין פה היא פשוטה. שאף אחד לא רוצה להחליט. זה ליבת העניין. הרי מה יקרה עכשיו? עוד כמה ימים יפסיקו, יכריזו להפסקת אש, כי החמאס יתחנן. כי הממשלת ישראל מתחננת לחמאס שיתחנן. ותתחנן שאני אפסיק. אוקיי, טוב, זאת תפסיק. אז אני מפסיק. למה מפסיק? אם אמרת שאתה רוצה לחסל אותו, תחסל אותו, מה? כי הוא מתחנן שתפסיק? אבל הוא בא לרצוח אותך. זאת אומרת שמישהו בא לרצוח אותך, ואז אתה איך שאתה תופס אותו ומשתלט עליו? הוא אומר, תפסיק, תפסיק. טוב, אתה מתחנן, בסדר, יאללה, לך. עכשיו, אתה אומר לו, למה להפסיק? מה, אתה, זהו, לא תריב איתי יותר? הוא אומר, מה פתאום? אני פצוע, אני אעשה איתך הודנה, אני אתחמש, נחכה לסיבוב הבא, מה פתאום? אתה אומר, טוב, אבל הוא התחנן שאני אפסיק. גם אנחנו מתחמשים. במה אתה מתחמש? במה אתה מתחמש? במה אתה מתחמש? באמת? לא נכון. עובדתית זה לא נכון. רגע, קודם כל נעשה חלק. בעוד כמה שנים יהיה לנו הרבה יותר סוללות כיפת ברזל. אין לך שכל, אין לך שכל פה, אין שכל פה, אין הרבה שכל. למה? לא אין שכל בכלל, אין הרבה. למה? כי באופן יחסי, זה לא נכון, כי באופן יחסי, ההתקפה של הם מתחזקת יותר מההגנה שלך. זה לא נכון. זה לא נכון. במלחמת המפרץ, כמה טילים נפלו? 40 טילים. פה ביום אחד 250 טילים. אבל זה לא חשוב. אתה לא יכול באמת להגן על עצמך, גם עלות מול תועלת. אתה לא באמת יכול להגן על עצמך. יראו עליך 10,000. מה תעשה? אתה מושמד. מה תעשה? אבל אתה לפחות מגן קצת. אתה מגן כמה שאתה יכול. לא, הוא אומר שיש אינטרס שתדחה את הקרב יותר מאוחר, כי ככה אתה מתחמש. קצב ההתחמשות שלהם הוא פי 1,000 מקצב ההתמגנות שלך. אבל זה הרבה יותר פשוט. עובדתית, אמת או לא אמת? עובדתית, אמת או לא אמת? אחד אחד, אמת או לא אמת? לעומת המבצע הקודם, יש עכשיו הרבה פחות הרוגים ונפילות, בגלל שאנחנו מורדים את הכל. בגלל שלא החליטו לריב איתך מספיק, זה כל הסיפור. זה נכון. אם ירצו, כל השכנים שלך זרוקים אליך על הראש, ואז אתה באמת בבעיה. זה לא כמו טוענת כמו שאמרת. לא אי אפשר להרוג את האויב, או שלא רוצים, אז פוגעים בו קצת, וזה. לא. מהות העניין זה חוסר הרצון להחליט. להחליט מה? להחליט משהו. משהו. למה? החלטתי לפגוע בו קצת. אה? לפגוע בו. קצת. תקשיב, אני מסביר עוד פעם. עכשיו יפסיקו, והרי זה המשיך אחר כך
עוד פעם. אז בשביל מה להתחיל את זה? ואתה יודע מראש שבעוד שנה תגיע בדיוק לאותו מצב. אז אתה אומר עכשיו מרביצים לך, אל תגן על עצמך, כי גם פעם הבאה ירביצו. זה לא נכון. זה מה שאתה אומר. לא נכון. הם מרביצים לנו, אנחנו בוא נגיד. לא נכון. מה עדיף לך? לחטוף. נגיד, כמה רקטות ירו לפני שפרצה המלחמה הזאת? נגיד 20. מה עדיף? לחטוף 20, 30, לקחת בקצב איתי כל פעם קצת, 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 או... יורים אליך, ואז אתה עושה מלחמה, ואז אתה חוטף, ואז זה, ואז אתה עושה הפסקת אש, ואז יש קצת שקט, ואז אחר כך יורים אליך אותם, כאילו קיזזת אחד מול השני. בסדר. זה מתקזז, כי אתה אומר, קודם כאילו כל יום קצת, עכשיו מקחת הרבה. נכון. נו, זה בסוף אותו דבר, בשביל מה לעשות את כל המאמץ הזה, אתה יודע כמה כסף עולה המלחמה? אבל אין אפשרות... אני צריך את כל זה. אין אפשרות לטוטלי. יש אפשרות, אבל לא. אין רצון לטוטלי. יש אפשרות, אבל זה יעלה באיזה 100 חיילים הרוגים. 100? אולי יותר. זה לא נכון. זה יעלה בחיילים הרוגים רק כי אתה מפחד שיעלה ב-100 חפים מפשע. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. אז לא רוצים להגיע לפתרון? באמת? אני מסביר אותם, בעיקרון זה כמו הבן אדם עצמו. אי אפשר להגיע לפתרון, כאילו במצב המדינה. והיא אמרה שאי אפשר להגיע לפתרון. אבל זה לא מה אתה מדבר. למה אני בא לכם לשמור אותם? אי אפשר. אפשר למחוק אותם. אי אפשר למחוק אותם. היה בחור, קראו לו. היה בחור, קראו לו. איך קראו לו? אסד. מישהו דגדג לו ברגל, לקח את העם שלו עם המטוסים, הפגיז. אמר, אתם רוצים להחרימו אותי, תחרימו אותי, אם תחרימו אותי, אני אפציץ אתכם בחזרה. שום דבר לא עניין אותו. אמר, פה לא יהיה. עכשיו, אסד בטעות ירה כזה רקטה על טורקיה. לא בדקו כלום, ישר הפגיזו אותו. פה, תראה, בזה, שם, מי, מה? כי אתה עם סגולה, אז אם אתה עם סגולה, אז לך תעשה איתם שלום. למה אתה כל הזמן, למה אתה... תחליט כבר, תחליט. אני אומרת, יש הרבה... או שאתה עושה איתם שלום, אתה עם סגולה, ואור לגויים, ותראה שאתה יכול לוותר על המדינה שלך למען השלום. או שתילחם. זה לא תלוי רק בך. אה? זה לא תלוי רק בך. זה תלוי במשהו אחר. תלוי בך, ואך ורק בך. הכל תלוי בך. הכל תלוי בי. הכל תלוי בך אישית ספציפית. בך ספציפית. אני מדבר, לא? תלוי מה אתה מנסה להגיד. עכשיו אתה ראית את ההפך, אתה בוחר לשאול. כמו הרמבו, יצאים לך לגבולות. אז בוא נגיע לנקודה. בוא נגיע לנקודה. נחזור לממה. בוא נתעצלם וזהו. הנקודה היא פשוטה. שהבן אדם, הבן אדם, כל בן אדם, יש בתוכו חמאס. זה מפה ושם. זה לא אותו דבר. והוא מת מפחד. הרי מה ממשלת ישראל הכי מפחדת? להגיע למצב שכולם החליטו לראות עליך בבת אחת. תגידו, או, עכשיו גם ממצרים, גם מסוריה, גם מפה, גם מאיראן, גם מזה, כולם על הראש שלך. ואז מה תעשה? לאיזה ממד תיכנס? זאת אומרת, אם אני אלה למעלה, אולי פה מלמעלה. אם אני אלה מלמטה, אולי אבוא מלמטה. אז אתה לא יודע איפה לברוח. איפה זה חדר חיצוני ופנימי? אתה אומר, רגע, איפה אני אברח? ואז המצב המושלם, כי אתה לא צריך, אני לא צריך לזכה. כי לא תעזור לך. ואם תוך כדי בכלל לא תתרחש רעידת אדמה, בכלל עבוד. כי ברעידת יש, אם זה כימי, אתה צריך לעלות למעלה, אם זה זה, אתה צריך לעלות למטה, אם זה פה צריך להיכנס למקלט, אם פה צריך לצאת במקלט. וסיתון לרגע. עכשיו רגע, מה נמשל? הבן אדם בתוכו מת מפחד, שיבוא יום שכל הפחדים שלו יקפצו עליו בבת אחת. כאילו יש לו כל תקופה איזה פחד כזה נרדם ופחד אחר מנהל אותו. ומה יקרה אם יבוא יום שגם הפחד מזה, גם הפחד מזה, גם הפחד מזה, כולם יקפצו עליו בבת אחת. מאיפה אז אני אברח? ואז הוא ישן בלילה בשקט, ובאופן נכנסים מדי פעם יורים עליו קצת רקטות. כל בן אדם יורים עליו כזה רקטות, ו... ומה זה רקטות? שמדי פעם משהו מציק לך פה, יום דיכאון פה, יום תסכול... מחשבות שמציקות. עכשיו, הבן אדם מפחד. להגיד, עד כאן, אני עכשיו לא מוזב את כל העיסוקים שלי, מבחינתי שאני אמות, אני לא ממשיך ככה את זה. אני עכשיו הולך מחסן את כולם. מקסימום אני אמות, ואז גם אף אחד לא יכול להרוג אותי. למה מפחד לעשות את זה? זו שאלה מעניינת. אם היינו יודעים, למה שיח היה מגיע? למה הוא לא מגיע? כי לא יודעים. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו מה הסיפור? אחד מהסיפורים, בוא נדבר עליו, שזה גם אלמנט מעניין. הסיפור של החפים מפשע. סיפור של חפים מפשע. אתה אומר, זה לא שזה, הם חפים מפשע.
עכשיו, למה אתה סובל? עכשיו, אתה לא יודע אם להאמין, לבכות, לצחוק. מהטענה של החפים פשע, לך חפים פשע, איך אני יכול להרוג ילד? מה אני משאלה? טוב. אחר כך מה אני משאלה? לא, אבל יש לזה עוד הרבה השלכות. אין השלכות. יש. ההשלכות בראש שלך, אין השלכות. קודם כל, אם תרוג 100 חפים פשע, יהיה פחות 100 אנשים שיכולים להתלונן עליך. תראה, הדבר האידיאלי זה להרוג את כל החפים מפשע, ולהשאיר רק את האנשים שלך, ואז אין מי שיתלונן. אם תצליח לחסל את כל החפים מפשע, אז מי שישאר זה רק הצד שלך. וזהו. אבל מי שמתלונן עליך, זה לא אנשים עצמם. מי שמתלונן עליך, זה אתה נותן את הלגיטימציה שיתלוננו עליך. מה הנמשל לבן אדם? חפים מפשע? מה הנמשל? אל תפחד. אני רוצה לתת דוגמה קטנה, נגיד, דוגמה. יש נגיד משפט שאומר סתם, שתראו איך נגיד עובד התהליך, נגיד, ירו על המדינה, אז זה משפט שאומר, כמו כל מדינה שיורים עליה, ככה גם אנחנו נגן על עצמנו. או משהו כזה נגיד, okay. עכשיו, עכשיו, עכשיו. זה נגיד משפט של חולשה. כי המשפט צריך להיות הפוך. אנחנו נגן על עצמנו. כמו כל מדינה שמגנה על עצמה. תראים את הבדל? יש סיבה ותוצאה. למה גם להשפוע? אם אתה קודם כל נותן את התירוץ, אז אומר לך, רגע, מי אמר שאתה צריך? אולי אתה לא. למה אתה תגן עצמך כמו כולם? אולי לא. אולי אתה צריך לספוג, אולי אתה הפושע. למה אתה בכלל צריך לתרץ למה אתה צריך לגן על עצמך? למה אתה בכלל צריך לגן עצמך תירוץ? ואני אתה מתחיל לתרץ, אומרים, רגע, למה הוא צריך להסביר לנו למה הוא יורה עליו חזרה? כנראה שהוא בעלתי, כנראה שהוא יודע שיש לו איזה, שהוא אולי מגיע לו. עכשיו, איפה פה החפים בפשע? איפה בתוך האדם יש, אומרים לו, למה אתה לא רוצה לחסל את הפחדים שלך? למה שלא תעשה לזה סוף? מה הוא אומר? אני לא רוצה לפגוע, פחדים מפשע. יש כאלה שיש פחדים שלא עשו לי כלום, שלא מציקים לי, שלא מפריעים לי, שעוד משרתים אותי, ואני מפחד שאם אני אחסל אותם, מישהו אחר יתקוף אותי. אבל יש את הקטע כאילו... אבל מה אומרים לך, אבל החפים מפשע האלה, מי שהרג אותם, זה הוא שהחליט לראות מתוכם. מה זה אומר? למה תחסל את החפים מפשע? כי מתוך האמונות החפות מפשע, מתוך אמונות קטנות, דוגמה, נגיד אתה אומר, איזה תמונה יפה? נניח, תמונה יפה. עכשיו אני אומר לך, תקשיב, אתה רוצה שלא להיות בחרדה שם, צריך לחסל את האמונה הזאת, שהתמונה הזאת יפה. אתה אומר, אבל זה תמונה חפה מפשע, אני רק אמרתי שהתמונה יפה, מה מפריע לך שאמרתי שהתמונה יפה? אני מסביר לך, כי המחשבה שאומרת, זה לא יפה, מסתתרת בתוך המחשבה שאומרת, זה כן יפה. אתה אומר, לא, אבל זה רק מחשבות קטנות, הן לא מפריעות לי, הן לא מציקות לי, מה? לא רוצה להתעסק איתם, אני רוצה לחסל את ההוא. אבל אתה לא יכול לחסל את ההוא ישיר, כי לחסל את ההוא צריך את כל האגף לסגור, לעשות סיבוב, הכל, להשמיד במכה אחת. אין מה לעשות, מה לעשות שהפחדים הגדולים, הרצונות הגדולים מסתתרים בתוך רצונות קטנים. הרי זה כאילו יש להם את ההסתעפות, איפה הרצון? מה חשבת? שיבוא רצון רע, יתקוף אותך, ואתה תוכל לחסל אותו באופן ישיר, ולא יקרה לך כלום, אז אתה תחסל אותו מיד. אז מה עשה הפחד הרע? מה, אני אתחבא בתוך איזה רצונות טובים, בתוך מחשבות טובות, בתוך תחושות טובות? אז אתה אומר, אני לא רוצה לחסל חפים מפשע, אני מרחם עליהם. מרחם עליהם, תסבול. עכשיו, מתי יהרגו חיילים? בוא ניצור פה עוד אנלוגיה בהקשר של החפים מפשע. מה אמרתי לך קודם? למה יהרגו 100 חיילים חפים מפשע? כי לא רצית שיהרגו 100 ילדים חפים מפשע, נכון? עכשיו, למה? כי אם לא אכפת שיהרגו חפים מפשע, אתה פשוט מפציץ מהאוויר, מי שהיה מת. מקסימום אדם יגיע לנהר. לא משנה אם זה בונקר, אתה יכול לשים פצצה יותר חזקה, לא יכול למצוא את הבונקר. אני חושב שכל דבר יש לו פתרון, אם זה מספיק חזק, גם הבונקר ייפול. אתה גם יכול גם עם פצצה מספיק חזקה, גם להשמיד את כדור הארץ, וכל הבונקרים שבפנים משמידים. עכשיו, מה השכל שבדבר? בן אדם יוצא למלחמה. עכשיו, יש מלחמה רגלית, מלחמה אווירית. בן אדם יוצא למלחמה בפחדים של עצמו. אוקיי? מה זה נקרא לצאת למלחמה בפחדים של עצמך? מלחמה אווירית, מה זה מלחמה קרקעית? מלחמה אווירית אומרת, לא מעניין אותי כלום, כל אמונה שבה אני משמיד אותה. כל מחשבה שאומרת לי על מחויב שהוא אפשרי, או אפשרי שמחויב, משמיד אותו. לא מעניין כלום, מלמעלה מפגיז, לא בודק אפילו מה זה בכלל.
לא בודק זה טוב, רע, חף מפשע, עוזר, לא עוזר, לא משנה. כשאתה אמת, לא אמת מחסר אותך. זה נקרא להפגיז באוויר. עכשיו, אם בן אדם אומר, כל מחשבה שהיא לא אמת, שאני חושב, כל פעם שאני רואה צד אחד של המטבע, אני ישר רואה את הצד השני, לא משנה לי מה היה המחשבה הזאת בכלל. זה כל האמת. אני רואה את האמת. לא אכפת לי כלום בכלל, לא מעניין אותי, באה המחשבה. זה אמת? לא, חסל, מוריד את הראש. הלאה, סע, הלאה. זה נקרא להפגיז מהאוויר. מה יקרה אם תפגיז מהאוויר? אמות הוא חפירי הפשע. למה? המחשבות שאתה מרחם עליו, אבל הוא ילד, הוא לא עשה כלום, הוא לא עשה כלום. אבל הילד הזה יגדל, ויהיה טרוריסט. המחשבה הקטנה הזאת שאומרת לך, המחשבה הקטנה הזאת שאומרת לך, תקשיב, תאמין לי ש... היא עוד תגדל יום אחד ועוד תתנקם בך. אתה אומר, אבל מה היא עשתה? היא לא עשתה לי כלום. המחשב, תראה עוד מה היא תעשה לך. עכשיו, יש, לא, אני לא רוצה לפגוע בחפים פשע. לא, אני לא רוצה לפגוע בחפים פשע. בוא ניכנס אחד אחד ונמצא את המחבל שהוא כרגע רע. זה אותו שכל. מה אתה רוצה לפתור? את מה שכרגע רע או באופן כללי את כל האמונות? עכשיו, בעולם אידיאלי, תפגע, תלך רגלי, תגיע למחבל, ואל תחסל אותו, רק תיקח לו את האקדח. תיקח לו את האקדח ותקשור אותו לעמוד, שלא יברח, ותן לו אוכל. זה האידיאל. שאני לא צוחק, כי בעולם אידיאלי, אתה אמור לקחת את הרצונות הרעים שלך, ורק אותם לחסל, לא את הרצונות הטובים. את הרצונות הטובים, את המחויבים הטובים תשאיר, את המחויבים הרעים תחסל, וגם אל תחסל אותם, רק תהפוך אותם לטובים. כאילו, מה שאתה מאמין שזה טוב, תמשיך להאמין. מה שאתה מאמין שזה רע, תהפוך את זה למאמין שזה טוב. אבל זה מתנגש עם פשע. אה? זה מתנגש, יכול להיות שפחד, שאני רוצה לחסל פחד, ומושתת על איזה אמונה שהיא... אמרתי, בעולם אידיאלי, אתה אמור את האמונות הטובות להשאיר, האמונות שעושות לך טוב תשאיר, האמונות שעושות לך רע, תחסל. למה לחסל חפים עם פשע, אמונות שעשו לך טוב או שלא עשו לך רע, או אמונות ניטרליות, למה לחסל אותן? ואיפה בא אדם על דעת קהל העולמית, נמשל? רגע, שנייה, בוא נדבר. אז מה אתה עושה? אתה הולך רגלי. לא, שאתה הולך רגלי, אתה אומר, אני רוצה לחסל רק אותו, אז בינתיים אתה חוטף מקום מהצדדים. אבל בעולם אידיאלי אופטימלי, אתה אמור להיכנס לתוך שטח האויב, אתה לא נפגע כי יש לך איזושהי חומת מגן כלשהי, בשמחה, אתה תופס אותו בעד אליו, הוא יורה עליך, לא קורה לך כלום, כמו במטריקס כזה, אתה בעד אליו, יורים עליך ולא קורה כלום. אתה בא אליו, מושיט את היד, לוקח את האקדח, מניח וזהו. ומה קורה בפועל? ושם אותו מאחורי הסורגים. אבל בפועל, אבל, אם אין לך את היכולת להיכנס עד אליו ולעשות לו מסאז' ולהעביר אותו סדנה רצינית, סדנת מודעות, ולהסביר, כי גם אתה עושה, למה אתה, תרחם עליו, הוא חף מפשע, הוא תראה, הוא יהיה, מה הוא השם שהוא טרוריסט? תיקח אותו, תעביר אותו טיפול פסיכולוגי, למה להרוג אותו סתם? הוא יכול לצאת בן אדם טוב יום אחד. אפשר אפילו להשתמש בו, למה? אולי אפילו יתגייר. נכון. אולי אפילו יהיה ראש ממשלה. עכשיו, אם אין לך את היכולת הזאת, אז אתה צריך להחליט מה עושים. או שמחסלים מהאוויר, או שאתה תחטוף אבדות. זה הסיפור עכשיו. נבוא בן אדם עכשיו, מה זה דעת הקהל? דעת הקהל זה בעצם איך זה ידפוק לי את החיים בדברים אחרים. אבל מה יחשבו עליי? מה יקרה? איך זה ישפיע? לא, היא גם החליטה אם אתה עושה את זה או לא. זה לא אמת, אבל יש גם פחד מסנקציות. זה לא אמת. מי הפסיק את... תראה את איראן, כמה סנקציות שעשו להם, עדיין עושים מה שהם רוצים, נכון? אבל הם מפסידים, זה במצב קשה מאוד. הם כל כך... אתה עוד לא אמרו שיעשו עליך סנקציות וכבר פחדת. הוא עשו עליו סנקציות והמשיך לעשות את מה שהוא רוצה בלי שמישהו מאיים עליו כרגע, כי הוא חושב שזה ייתן לו חופש או משהו. עכשיו, אתה לעומת זאת, מדינה לעומת זאת, לא תגיד שאימו עליך, אם תעשה, נעשה סנקציות, אם תעשה... כלום, עוד לא, אפילו אין אותו אופציה שעשו לך צלם, אתה אומר, רגע, ואם בטעות, אם אני אעשה, אולי מישהו יחשוב ש... לא, אבל זה נקרא להתכונן. גם שאתה מגינה. אסד, עשו עליו סנקציות. כן, בטח. לא. כן, עשו. בסדר, הוא הפסיק, הוא המשיך. המשיך, אומר, זה הקיום שלי, לא שעשו סנקציות, עוד כמה חודשים... עוד כמה חודשים נחסל את כולם, ואחר כך נברג נגיד, אני כבר לא מחסל יותר אנשים, כי אין את מי לחסל. אבל הוא בסכנת חיים, הפחד שלו לבית שלטון יותר גדול מהפחד מדברים אחרים. זה בדיוק מה שנתניהו עשה, הוא פחד לבית השלטון, אז הוא אמר עכשיו, בוא נעשה מלחמה, זה כל הסיפור. זה לא נכון. אז למה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? בזמן האחרון גברו הטילים. באמת? היו חיילים בגבול, בג'יפ. באמת? באמת? הוא איבד את הרגל הקצין. תראה, את האמת האמיתית, אם הייתם חכה חצי שנה, היית רואה שהיית שוכח את זה. אליעד, יש גם כמה מהלכים שביבי עשה. הרי מה, זה לא קרה לפני, ולפני, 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 זה קרה לפני. מה ההבדל? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות?
שבכל הלילות זה ועכשיו יש בחירות, זה כל הסיפור. הוא אפילו עשה כמה מהלכים לפני זה. שלהם, שהם זורקים עליהם. עכשיו רגע, מה זה אומר? שלפעמים אתה כל כך מפחד מהפחדים של עצמך, שאתה כבר אומר, רגע, הפחדים הלוכים לחסל אותי לגמרי, עכשיו אני מרוב פחד נלחם בפחדים. עכשיו איך הנמשל אצלם? שהם שולחים עלינו טילים, איך הם רואים את זה? בוא נראה את זה הפוך עכשיו. אוקיי, אבל מה אנחנו רוצים לראות? תן, תסביר. תפתח את השכל ואני נמצא את האנלוגיה שלו. מחשבות של השהיד. מה השהיד אומר? הוא אומר, תקשיב, אני, אין משמעות לחיים שלי, אלא אם כן אני גר אצלך בבית. זהו, זה כל הסיפור. הוא אומר, לא משנה מה, אני מביא ילדים רק כדי להפגיז אותך. ילדים שיהיה עוד שהידים עוד זה, להפגיז אותך וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה השכל שבדבר? אם אתה רוצה לנצח, אותו דבר. אם בן אדם מגיע למצוא, אין משמעות לחיים שלי, אתה כבשת לי את החופש, לא חי ככה. אני, עד שאני, אני מבחינתי למות, רק להרוס לך את החיים. אתה בא לרצון שלך, אתה אומר לו, תקשיב, אתה הרסת לי את החופש, נעזב את כל העיסוקים שלי, עכשיו נלחם בך. אתה כבר מציק לו, הוא רוצה משהו, למה? למה? מי אתה? למה? מי שלח אותך? איך הגעת לפה? מי שלח אותך? אתה ככה מכסח אותך. מה ההפך שלך? אז הוא בא לך, יורה עליך. עכשיו, למה הם לא מנצחים אותנו עד כה? למה? למה? כי גם הם לא נחושים. כי הם כולם אומרים, גם הם אומרים, אני מאוד רוצה להיות שהיד. אז הנה, לך עכשיו תתפוצץ. לא, לא, אני רוצה להיות שהיד רק אם יהרגו אותי. גם הם מפחדים בסופו של דבר ללכת עד הסוף. בסופו של דבר, אם הם ירצו ללכת עד הסוף, גם יחסלו אותם. נראה לי שהאסד גם לא הולך בעצם עד הסוף ממש. עד הסוף, ללכת, אם אתה מחליט ללכת עד הסוף, אז מראש תשתמש בנשק הכי חזק שיש לך. מראש תעשה, תשמיד, וזהו, ולמה לך לעשות את כל המהלך בסוף להשתמש בזה? עכשיו. זה משל המלחמות של פעם. האם אתה מבין שכל השיחה הזאת מדוברת עליך בכלל? לא, האם אתה זוכר עליך הספציפית, על הסיטואציה הספציפית שלך? כי בסוף צריך להחליט, עכשיו, אם החלטת שאתה לא יכול להתמודד עם הטרור או משהו, לא יכול לנצח אותם. אתה לא יכול לנצח אותם? אוקיי. אז או שתיכנע, או שתעשה שלום או משהו. למה להמשיך לריב כל הזמן? שלום עם השליט, זה נחמד. הוא מוכן. זה נכון. אה? שלום עם מי? אם אתה לא יכול לנצח אותו... פתאום שכחתי שזה עליי. שם מדיסק. עכשיו נזכרת לי שזה בעצם עליי. אז מה אתה חושב שאנחנו מדברים? לא, אני חושבת שזה עליי, אבל לא כמו שעכשיו הבנתי שזה עליי. עכשיו הבנתי ממש שזה אני. אתה שהיית מה? אתה, אנחנו מדברים עליך, עליך אנחנו מדברים, עליך. אתה עוד לא החלטת, אני רוצה להשתלט על הפחד, לחסל אותו, להשלים איתו, למה אתה רוצה איתו? עכשיו תלפונים באותי, מחשבות, ואז פתאום קורה, אז פתאום קורה איזה משבר, אז בן אדם בא וקובע איתי פגישה, אז נגיד הוא יוצא מהמשבר, אז הוא חוזר לחיים, אז הוא חוטף עוד פעם משבר, ואז עוד פעם קובע פגישה. ככה הוא פעם אחת, אבל אז העלות של הכדורים יותר גדולה. תבין, עדיף פעם אחת לשבת. תקשיב, אם בן אדם ירצה עזרה ולא יהיה לו כסף באמת, אבל הוא באמת ירצה את עזרה, הוא יקבל אותה. גם בלי כסף? גם בלי כסף. אני נשאר פה היום. תביא, תדפיס חשבון מה. אליעד, אבל זה לא מגיע למה שאתה אומר. אם מישהו באמת ירצה עזרה, האמת האמיתית שהוא גם לא יצטרך אותי, אוקיי? אבל, אז לכן זה רק באמצע. רק באמצע, באופן יחסי. יש הנחה לשהידים אגב? הוא רוצה משהו, כן. שהידים, אבל שהידים שמוכנים גם ללחוץ. כן. עד הסוף. כן, שהיד זהו, אני עכשיו יושב פה, מתפוצץ, אין, כלום, עד המוות. כן, אבל שהיד שגם מוכן להתפוצץ, ושהוא מוכן שגם להישאר נכה מזה. זה שהיד שאומר, אני אתפוצץ רק אם אני אמות. אם תדע שאתה תישאר נכה, אתה גם מוכן להתפוצץ. אבל זה שהיד לייט. לא, עכשיו שהיית יותר טוב. נו, כן. זה סך הכל חרמנים, על אורגות עם 70 בטוח. אבל אתה יודע שזה לא נכון. למה לא? כי זה לא נכון. זה מה, זה לא נכון. זה לא נכון. הם לא בגלל זה עושים את זה, מה פתאום? הם מספיק בטונות פה. לא עושים את זה בגלל זה, דבר אתה. מדינה מוסק לגזור לזה. שוש, הלאה. נו? אי אפשר, אתם צריכים להוציא אותם. מדינת ישראל... אם כן, זכה, אולי הם יברחו חוצה. דרך החלום. הם עבדו קומה.
מדינת ישראל, לצורך העניין, גם רוצה שיהיה ביטחון על ישראל, על התושבים, וגם רוצה שמדיניות החוץ שלה, לקראת השבים הכלכליים שלה, לא מפרים. אז עכשיו אתה יכול להגיד, אז בוא נראה, מה אני רוצה? ביטחון או כלכלה, ונלך, נרוץ עם זה עד הסוף. אם אני רוצה כלכלה עד הסוף, אז בוא לא נעשה כל, את כל הדברים שיכולים לפגוע בכלכלה, וכו' וכו'. או אם אני רוצה ביטחון עד הסוף, אז בוא נלחם בהם עד הסוף. אתה חייב להבין משהו, אני מנסה להגיד משהו אחר, שזה מיותר לצאת למלחמה אם אתה לא הולך לסיים אותה. זה מה שאני אומר, למה? כי עכשיו בסך הכל הראית להם מה אתה יכול לעשות. פעם בה הם ישימו עוד חומה יותר גבוהה. אבל בוא אני אסביר, רגע, אני אסיים. אז מה היא עושה? היא מוצאת איזושהי נקודת מקסימום בין הרצון שלה לא לפגוע בצרכים הכלכליים, לרצון שלה לשמור על הביטחון. לבין הרצון שלה לשמור על השלטון, לבין הרצון שלה לשמור על הכיסא, זה בכלל לא קשור לביטחון, שלום, זה אין לזה שום קשר. זה קשור לאיך אפשר לגרום לכך שראש הממשלה ימשיך להיות ראש הממשלה גם... רק שיעבור את אחוז החסימה. אוקיי, אז אני אוסיף לך עוד פרמטר. כל אחד מהליצנים יש את האינטרס שלו. יש לו גם את הוקטור של הבחירות. יש לו גם את הוקטור של הבחירות, את הוקטור הכלכלי ואת הבחירות. בסופו של דבר, ראש הממשלה, הוא דואג לאינטרס של עצמו. בסופו של דבר הוא צריך שאשתו תאהב אותו. אז הוא דואג לאינטרס של אשתו. רגע, אבל אתה הבנת מה אני אמרתי? אתה הבנת מה אני אמרתי? לא, אתה הבנת מה אני אמרתי? כן, לא, אני ברור שהבנתי מה אמרת. מה אמרתי? אני אסביר לך. כל מה שאתה אמרת זה נכון. כל מה שאתה אמרת זה נכון, בנקודת המבט של ראש הממשלה. ראש הממשלה צריך לעשות שיקלול בין כל הסיפורים. אבל האזרחים כשעצמם, אם לא היה להם את האינטרס של ראש הממשלה, היו מחליטים החלטות אחרות. אם היית מוציא מהמשוואה את הרצון להישאר בשלטון או את הדברים האלה, היית כבר מזמן מגיע לפתרונות. מזמן מגיע לפתרונות, עושים כזה דבר. מי שרוצה להילחם, לך תילחם, אל תחזור לפה שחיסל אותו שהוא חיסל אותך. כל השאר שלא רוצים להילחם נשארים פה. אם אנחנו, מי שרוצה לעשות שלום נשאר פה, מי שאומר אני בשום פנים ואופן לא מוכן לעשות שלום יוצא לקרב, אתה לא חוזר מפה, או שחיסלת אותו, או שהוא חיסל אותך. וזה נגמר הסיפור. כזה, או שאלה, לוקחים את כל מדינת ישראל, מחלקים לשני מחנות. אתה רוצה שלום או מלחמה? שלום, שב, תשאר. מלחמה, בבקשה, עכשיו. שלום בתנאים. עכשיו, אין תנאים. שלום ומלחמה. כולם רוצים שלום, כל המדינה. לא נכון, לא נכון. לא נכון, לא נכון. אבל זה לא נכון. בתוכך יש חלקים. אתה אומר לחלק בתוכך. מה אתה רוצה? שלום, תשלים. אתה רוצה להילחם? עד המוות עכשיו תקדיש את עצמך. בתוך הבן אדם יש חלק שאומר, אני מקבל את המציאות איך שהיא. ויש חלק שאומר, לא מוכן לקבל את המציאות איכשהי. אוקיי, אוקיי. אתה מוכן לקבל את המציאות איכשהי? שב, אל תבלבל את המוח. אתה אומר שאתה לא מוכן לקבל את המציאות איכשהי? עכשיו אתה הולך ומכניע את המציאות הזאת שתהיה איך שאתה רוצה. ואתה לא חוזר לפה, או שאתה מת, או שניצחת אותה. זהו. או שהבנת שאי אפשר לנצח אותה. או שהרמת ידיים, נגמר הסיפור, אי אפשר להמשיך כל הזמן ככה, ככה, ימין, אחורה, קדימה. אבל הנה, הסברתי לך איך אתה כן חייב להמשיך ככה, ימין, אחורה, קדימה. שיש לך עוד כמה דברים שמנהלים, כמו הנושא של הידען, והנושא של הרצון להישאר בשלטון, שלדעתי אגב ככל שעובר הזמן... אתה לא מרוכז, אני מסכים איתך. אתה לא מרוכז, אבל אני מסכים איתך. אני מסכים איתך שהצורה שבה מתנהלים העניינים היא הצורה האופטימלית ביותר כדי עבור מכלול האינטרסים של ההוא שמחליט כיצד התנהלו העניינים. אני מסכים איתך. אני רק אמרתי שמנקודת המבט שלך כאזרח, שאין לך את האינטרס הספציפי את האינטרסים האלה, אז יכול להיות שיש דרכים יותר טובות. אבל נקודת המבט שלי לא מעניינת. אני מסכים איתך, ולכן בפועל המציאות היא כפי שהיא. אני מסכים איתך. אני רק בא להגיד בנמשל. כולם מבינים... אתה התחלת לדבר, אתה אמרת, אז בוא, או שנהרוג חפים מפשע. ברור שאני יכול להסביר, תקשיב, ברור שאני גם יכול להסביר את ההיגיון שלו. אז עכשיו בהיגיון, אם נגיד הייתה מערכת אוטומטית, שברגע שהורים לפה, אוטומטית זה יורה לשם, כולל חפים מפשע, אחרי פעם, פעמיים, שלוש, היה מפסיק הקרב. יש מה נחת כזאת. היה מפסיק הקרב, הרי תרוג 20, 30, 40, 100 אלף חפים מפשע, ובזה נגמר המלחמה. כי אם לא, אז גם יארגו חפים מפשע, וגם תצא למלחמה, וגם זה, וגם. וגם זה לא קורה, כי אתה לא מוכן ללכת עד הסוף. זאת אפשרות, עושה אוטומטי, ירו משם, יורה לשם חזרה. מה שירו, יורה. ירה לשם חזרה. הרי כל פעם אומרים, צהל הפציץ את המקום שאני אומר שכה. אבל זה לא נכון. הוא הפציץ אחרי שהוא וידא שאין שם אנשים שיכולים להיפגע. מה עשה המחבל? אמר למשפחה שלו, בואו איתי, אני אירה. איך שהוא סיים לראות,
טוב, יש לי פה משפחה, לא יחשלו אותי, נכון? ברבה, אחי, אתה עכשיו חשלו את הרקטה, מה קרה? מה, אתה כל כך נאיבי? אוטומטי, בשנייה שרואים את השיגור, באותו שנייה יורד לשם טיל, מחסל רדיוס מסוים. נכון שהרגו חפים מפשע, אבל אחרי כמה פעמים, זה אם התושבים שם יגידו לו, תקשיב, אנחנו מפחדים למות מהטיל, יותר מה שאנחנו מפחדים שתרביץ לנו. זה לא קרה, זה לא קרה איתם. ופעם קודמת. לא נכון. רצחו מהם. לא נכון. לא נכון. לא נכון. מה לא נכון? לא נכון. מלחמת לבנון השני. לא נכון. מה לא נכון? לא נכון. התזזו מלא חפים מפשע. למה בסופו של דבר הטרוריסט, לא הטרוריסט, החפים מפשע בשכונה, נותנים לטרוריסט לראות את שלום הבית? הוא מפחד ממנו, אתה משהו מפחד מהתגובה. אם הוא יפחד, אם הוא יודע שתקשיב, אתה בכל מקרה הולך למות. לא שתחסל את הטרוריסט הזה, או שאתה מת בפצצה שאחר כך, אז הוא כבר, אז מתישהו, מישהו בסוף הצליח לחסל את הטרוריסט, נכון? הוא אומר כזה דבר, אני לא אמות בכל מקרה. למה? כי ישראל לא יראו עליי. הוא אומר, תקשיב, אם תתקרב, אני אראה בך. אוקיי, עכשיו, אם כל מי שבחדר יודע, כל מי שבחדר יודע, תקשיב, אתה בכל מקרה, 5 דקות מעכשיו, מת. או שהוא הרג אותך הטרוריסט, או שההפצצה אוטומטית הרגה אותך, מה יקרה? אז ילחמו בטרוריסט, אז אחרי זמן מסוים יפסיקו לירות מתוך אזרחים? לא, או שהאזרח יישאר, ושניהם ילכו. לא, לא. זה כמות סופית של טרוריסטים, יש יותר חפים מפשע מטרוריסטים? כן. יש 0.5% טרוריסטים? נו. בסופו של דבר, אם האלה שבבניין, היהודים תקשיב, אם אנחנו רק רואים אותו מתקרב, זה אומר שאנחנו 5 דקות, עוד 5 דקות שעולים לגן עדן, אז איך שהוא באים למטה, היו עוצרים אותו. לא משהו, אבל אם הם יצרו אותו, הוא יהרוג אותם. אבל חלק ינצלו, לא, לא חלק ינצלו, יצאו את המשפחות שלהם, יורד את כולם. זה לא נכון, זה לא נכון. אחרי זמן מסוים הם התחילו להקים מיליציות. וואלה. אלה בבתים עצמם להתנגד להם. בסוף זה יגמר. השאלה ממי מפחדים יותר החפים מפשע. לכן החפים מפשע האלה הם לא כל כך חפים מפשע. הם טרוריסטים, כי הם עזרו לו. עכשיו, ואיפה זה בתוך האדם עצמו? כי הרצונות, זאת אומרת, זה רצון חף מפשע, הרצון הזה. זה רצון חף מפשע, לא עשה לי שום דבר, זה רצון שעוזר לי בכלל בחיים. אבל הרצון הזה, החף מפשע הזה, הוא מגן על ההוא. אם הוא היה יודע שאם הוא ייתן לרצון הרע לצמוח, יחסלו גם אותו, הוא היה מעיף. בכל מקרה, במלחמה אין חפים מפשע. מאיפה שירו, תורך הזרה, גם זה חפים מפשע. זה הכל. טוב, טוב, עכשיו אני אתן לכם שכל אחר שקשור ולא קשור, אבל כן קשור. מי שמפחד לפגוע בחפים מפשע, זה רק מי שמתעלל בחפים מפשע. מי שלא מתעלל בחפים מפשע כשהוא לא חייב להתעלל בהם. המרחם על האכזרים הוא ש... למה? מי שלא מפחד, שש, בתהליך רגשי. מי שמצפונית יודע שהוא מיוזמתו לא הולך לפגוע בחפים מפשע, אין לו שום בעיה בזמן אמת להגיד, טוב, הייתי מוכרח, פגעתי בחפים מפשע. אבל מי שמיוזמתו החופשית או מתעלל בחפים מפשע, הוא אומר, לא, לא נעים לי לפגוע בחפים מפשע, כדי כאילו לחפות על זה שהוא קודם פגע בחפים מפשע אחרים. אתה כבן אדם, אם אתה כל הזמן תשתדל לא לפגוע בחפים מפשע, ותיקלע לסיטואציה כזאת, מצפונית, תוכל להגיד לעצמך, הייתי חייב לחסל גם את החפים מפשע, לא יש לך בעיה. אתה יכול לבחור. כי לא, אין לי ברירה, אין לי בחירה. לא, כי אם הוא עליי, אז אמרתי, בשביל אינטרס שלי, הרי האינטרס שלי יותר חשוב מחפים מפשע, בסופו של דבר. אין לך בעיה מצפונית. איפה, למה בן אדם כאילו מרגיש צורך להגן על חפים מפשע, כמו שזה דופק את ההישרדות שלו, כי ביום יום הוא פוגע בחפים מפשע אחרים. ואז הוא מרגיש כל כך רע עם זה שהוא פוגע בחפים מפשע שהוא כבר... תראה, אני אסביר את זה כעוד דבר. אני אתן את זה מזווית רעת. בן אדם, ברמה הרגשית, יש לו יכולת לא לפגוע בחפים מפשע ולספוג כאב כדי לא לפגוע בחפים מפשע. אבל יש לבן אדם יכולת רגשית לפגוע בחפים מפשע למען הישרדות. יש יכולת רגשית כזאת. עכשיו, אם בן אדם במשך היום יום פוגע בחפים מפשע, סתם, באופן כלי, כל בן אדם בחיים שיש דברים שאומר, אני לא רציתי לפגוע בו. עכשיו, אם בן אדם ביום-יום פוגע בחפים מפשע כשהוא לא צריך, הוא כאילו מבזבז את היכולת הרגשית שלו לפגוע בחפים מפשע, אז גם כשהוא צריך, הוא אומר, אין לי יכולת לפגוע בחפים מפשע.
אבל אם ביום יום אתה תיזהר לא לפגוע בחפים פשע אם אתה לא חייב, זה יאפשר לך שכשתהיה חייב, אז אתה יכול, טוב, עכשיו אני לוקח את היכולת של לפגוע בחפים פשע ומשתמש. אז החמאס צדיקים לפי מה שאתה אומר. החמאס הם צדיקים לפי מה שאתה אומר. איך זה קשור? שביום יום הם לא פוגעים בחפים מפשע או מישהו, או כי אתה יודע, אין להם שום מזה. זה לא נכון. לא בהכרח נכון. אז איך זה נכון לגבי המדינה? אם המדינה... כי אתה יכול להסתכל על זה, זה עניין יחסי. אתה יכול להגיד, זה שיש מצור על הרצועה, זה פגיעה בחפים מפשע. אתה יכול להגיד, אבל זה שאנחנו עושים סיכון ממוקד, זה גם כדי לא לפגוע בחפים מפשע. אז יש פה איזושהי... אתה אמרת נכון. אני באתי להגיד, טוב, ברמה העקרונית, בטבע, ברמה ההישרדותית, האבולוציונית, בטבע, אין מושג כזה פגיעה בחפים מפשע. האריה, אם אתה מתקרב אליו, והפרעת לו לישון, זה לא משנה לו בכלל מה היו הכוונות שלך, זה לא משנה, אתה אפילו אם רק ברחת ונדמת לו למשהו, הוא מחסל אותך. למה נכנסת? החפים מפשע, אין חפים מפשע, בטבע אין דבר כזה חפים מפשע. נכנסת לטריטוריה, הפרעת, מוות. או שהוא יברח, או שהוא יהרוג אותך. אבל אין דבר כזה. אין שלום בטבע, אין אותו. אתה לא חיה, בסדר, סתמות כמו בן אדם. מה זה קשקוש הזה שאתה לא חיה? אז מה אתה אם לא חיה? מה, אתה חיה הולכת על שתיים, מה אתה? אתה יותר גרוע מחיה. עכשיו, בטבע אין מושג, עכשיו, מה זה הקטע של החפים מפשע? זה כאילו רצון להיות נחמד, אבל זה לא קטע הישרדותי. אבל זה לא קטע הישרדותי, כי הישרדותי נטו, מה זה חפים מפשע? מה זה קשור? אתה צריך להשאיר את כמות החפים מפשע שתעזור להישרדותך. אני אכפת לך את מחפה. אבל זה מה שהמדינה אומרת שהיא עושה. מה אכפת לך אם הוא חף מפשע או לא בכלל? אבל לא באמת עושה. זה מה שעשה, אני ממקסם את ה... את ה... כאילו מינימום... אבל כולם יודעים שזה לא האמת, כי בסופו של דבר זה בא על חשבונך. כולם יודעים שבסופו של דבר זה בא על חשבון האינטרס שלך. אם מדינת ישראל זה בן אדם, ובצד השני החמאס זה גם בן אדם, כאילו אם זה מישהו מול מישהו, בסוף אתה חוטף פציעות, עבדות, מכות, זה כדי, שלא, אני לא רוצה להרביץ לו מעבר למה שאני חייב. מה זה הקשקוש הזה? לא, שנייה. לא תיתן לו צ'אנס. מישהו מתחיל להרביץ לך מכות. אתה לא יכול להגיד חייב. אתה אומר, טוב, אני מוכן להיפצע רק כדי לא לפגוע בו? לא, שנייה, אבל תלוי מה זה חייב. לא, אבל מה הרגל שלו אשמה? אבל מה... שלא יעז להם את הרגל פעם הבאה. תלוי לאיזה מקום אתה רוצה להגיע. אם אתה רוצה להגיע לנקודה של היכנות מוחלטת, אז תעשה את כל מה שאתה חייב כדי להגיע להיכנות מוחלטת, ואז כל מה שאתה פוגע בו זה מן הסתם כבר לא חפים מפשע, כי אתה חייב לעשות את זה כדי להגיע להיכנות מוחלטת. אבל אם אתה מה שאתה רוצה זה רק לקשור לו את הידיים, אז אין לך מה גם לקרות לו את הרגליים, כי אז זה כבר, לא היית חייב לעשות את זה בשביל... ואם אתה יכול לקשור לו את הידיים, אז תקשור, אבל אתה לא יכול. צריך להחליט, עובדתי, אתה יכול לקשור לו את הידיים? כרגע יכול? לא. ועל החמאס? דוגמה, לא, נכון? אז תחליט. תלוי מה אתה רוצה, אולי אתה לא רוצה. כמו שמישהו אומר, אם הייתי יכול את הרצונות שלי לקשור אותם שלא יהיו רעים. אתה יכול לקשור אותם? צריך להחליט, אתה לא יכול לקשור אותם, נכון? או שתקשור אותם. אם אתה רוצה... תגיד, יש לי שאלה, אם אתה מסכים איתי שמה שעשו עכשיו זה סוג של מיותר לגמרי? כי אף אחד לא באמת... המהלך הזה של ההפצצה, הרי אף אחד לא באמת הולך ללכת עד הסוף, נכון? לא יודע. אגב, אני לא... זה אולי כן, מי כן? איך אני יודע שלא? איך אני יודע שלא? איך אני יודע שלא? ברור שלא. בגלל שגייסו מילואים. זה בדיוק הסיבה שאני יודע שלא. כי אם אחד אתה הלכת עד הסוף, אתה לא מחסל אחד, אתה מחסל במכה אחת 100. לא היית אומר שאתה... מה זה אחד? מי אחד? איזה אחד? מה אחד? אבל תלוי מה זה עד הסוף. מה זה עד הסוף? עד הסוף. מה זה עד הסוף? עד שתפתור את הסיבה המקורית שלשמה התחלת. יפה. החלטת שאתה יוצא לקרב כדי להחזיר את החיילים, הם חזרו, למה הפסקת? אז למה יצאת מלכתחילה? אבל האם מחויב שמשתגע עד הסוף? גם לא חזרו, גם חטפת את המכה על הראש, וגם עכשיו יורים עליך עוד פעם נשק יותר חזק. אבל האם מחויב שמשתגע עד הסוף את התערוג מאה בדרך? כן או לא? אם לא, אל תעשה את זה. מה אתה חושב? אבל בכל מקרה לא הגעת לסוף, אז מה כן מחויב? בוא נגיד ככה, מחויב שתגיע לסוף. זה נגיד... דוגמה, חיסלו מישהו? חיסלו? חיסלו, נכון? וזהו, נגמר. עכשיו מישהו כבר מינו מישהו אחר? נכון. למה לא חסלים אותו? אני חושב שצריך לחסל אותו. אז למה לא חסלים אותו? מחפשים אותו, לא יש. לא, מחפשים, יודעים באיזה שכונה הוא נמצא. למה לא חסלו את השכונה? לא רוצים לחסל אותו. יודעים באיזה כדור הארץ הוא גר, למה לא חסלים את כדור הארץ? זה מישהו אחד. יותר גרוע ממני. יכול להיות שרצחו אותו. לא,
מה ההבדל? זה קשה. מה ההבדל? ההבדל שאני יכול להגיד לך גם את ההפך. בנערים. לא רוצה מלחמה, אז לא מלחמה, תגיד לו, קח תגור בירושלים, קח תקוטה למערבי, קח תקוטה למערבי. אם בסופו של דבר יש לך איפה לגור, אוכל, מזון, שקיעה, תקשיבי לגור בסין, מה אני חושב לגור בכלל? נמשל לאדם לצד השני הפוך. למשל, לאדם בצד השני הפוך. שמה? הוא רוצה, תקח את הכל, קח את ירושלים. סבבה, שחרר. מה יש לך דווקא מירושלים? לא, כי סבתא שלי גרה פה לפני 3,000 שנה. לא, עליי, עכשיו אישית. רגע, אז היא גרה שם, בסדר, תעבור דילה, תגור בצפון. על הרצונות, לא זה לעשות מה שהם רוצים. כן, אתה משחרר, אתה אומר, מה שקורה קורה, לא מתערב יותר. רע לי, טוב לי, לא מביא את דעתי. למה זה נראה לי בלתי אפשרי? יותר מאשר המלחמה. כי להיכנע, אולי זה פוגע לך באגו, אתה אומר, אין מצב שאני אסכים. כן, זה משחרר. גם בריאות. אתה לא יודע. מה זה למה? זה כמו לשאול למה אתה מעדיף לא לדבר. אבל עוד פעם, אני אחזור פעם לנקודה. אני אחזור פעם, האם יש מישהו שחושב שהמהלך הזה הולך ליצור שינוי כלשהו מעבר לטווח של 3 חודשים? כן. כן, מה זה שינוי? אני לא יודע. קודם כל המטרה היא לא הייתה להפסיק את הטילים. מי אמר לך שזה נפסיק? מה הייתה המטרה? אולי להרוג את זה בשביל שיבוא מישהו חדש ואז ללמוד את החמאס מההתחלה. לא, לא, לא. אתה צוחק, רגע, רגע, תן לי להגיד, רגע, רגע, רגע. זה אתה מצחיק 55 מיליארד שקל? תן לי לדבר, תן לי לדבר. יש מלא אינטרסים שאתה יושב פה ואתה לא יודע אותם. כן? זה מה? מה כל כך מוזר שאתה לא יודע אותם? אתה יודע אותם? אני גם לא יודע אותם, אבל אתה בטוח לא יודע אותם. אתה יודע כמה דברים, רגע, תן לי להשלים משפט. בוא נחזיר לך פתח תקווה וזה... תן לי להשלים משפט, אתה יודע כמה פעמים אתה חשבת, תקשיב, אתה יודע כמה פעמים אתה חשבת... אל תריץ תיאוריות קונספירציה. אתה רוצה אותי באמצע, אבל אתה נותן לי להשלים משפט. אתה יודע כמה פעמים נראה או שאתה אומר שאתה עושה משהו בשביל משהו ואתה מתכוון למשהו אחר, מה כל כך מוזר? ברק רוצה להיכנס לכנסת. אבל בסופו של דבר האינטרסים שלך הם ידועים לכולם. מה זה הדבר האינטרסים של המדינה ידועים לכולם? אני שואל שאלה. נכון, בכלכלה... אני שואל שאלה, האם אתה חושב שהמטרות שלשמם יצאו למבצע הזה, האם אתה חושב שבסוף המבצע המטרות יוזרו באופן מוחלט החלטי בהחלט? עוד לא מורא מהמטרות. לא אכפת לי, לפי מה שאתה חושב. לפי מה שאני חושב. רגע, שנייה, חברים. חברים, שנייה. האם אתה חושב שבסוף המבצע יוכלו להגיד עכשיו ותשקוט הארץ 100 שנה? יוכלו? בטח שכן, יש אפשרות כזאת, בטח, אולי המטרה, לא? אתה באמת? לא יודע את המטרה, מה כל כך? אולי שמה. אני לא יודע את המטרה. אני רק רציתי להשמיד את זה. אני לא יודע את המטרה, אני לא יודע את המטרה. אני לא יודע את המטרה, אני רק שואל, האם אתה חושב שבסוף המבצע, המטרה שלשמה יצאו לקרב תושג? כן, הושגה כבר. הושגה? כן. מה הייתה המטרה שהושגה? להרוג את זה, להרוג את ה... זאת הייתה המטרה. אז אפשר להפסיק. אולי, רגע, אולי כל הזמן יש טוב, ואז בא מישהו חדש. לא משנה, אולי בא מישהו חדש, הוא בכלל יהודי, שהוא בכלל סוכן מוסד. ומה מה? בגלל זה הרגו, ואז הוא נכנס לתפקיד. אבל אתה לא עונה לו על השאלה. הוא עכשיו מדבר על תורות קונספירציה. אולי בכלל כל מטרת המבצע הייתה כדי לגרום למישהו בסין למכור איזה מניה שנפלה ולקרות איזה חברת ביטוח. גם זה יכול להיות. מה מטרת המבצע? מה המטרת? המוצהרת. המוצהרת. זה להגן את זה הדרום. נו, בחייך. לא, אליה, זאת לא המטרה. הרי לא להגן על אזרחה. זה לא המטרה. מה המטרה? זה דייק במטרה. מה המטרה? להפסיק את ירי הטילים. מה להגזים? המטרה לאורך טווח. ולהחזיר את ההרתעה. די, נו, עוד אחד. לא, זה מטרת משנה כבר. זה לא להחזיר את ההרתעה. נחזיר את השקל. איזה הרתעה ואיזה בטיח. אבל המטרה כבר... לאיזה טווח? להפסיק את אורך הטילים לא הגיע. טווח של 3 שעות, מספיק טוב. לא הגידו. אז זה מטומטם, זה לא... רגע, שנייה, אני אסיים, אני אגיד לך מה יושב לאנשים בתודעה. אבל זה לא אומר כלום. אני אגיד לך מה יושב להם בתודעה, יושב להם בתודעה, חומת מגן. כמו שהכנסנו ל... נו, והיה שווה את כל הסיפור? כן. וראית מה קרה אחר כך? הלך המהפך, הלך המהפך. למה, יש שקט שם? שקט חשבת. עד אופן מצוקה. זה בגלל שיש גם מצב. דבר איתך על זה, אני יודע בשומרון, עכשיו אנחנו מדברים. בגדר. עכשיו, האם יסיקו את זה? אני לא יודע. אבל יכול להיות שכן, אגב. אני מעניין. יכול להיות שאפילו גם את החמאס בסוף המבצע הזה. האם יעשו את זה בסוף? נדידי. אבל כשאר רצו לחסל את האורגים וחיסלו אותם טוטלית. בוא אני אגיד לך משהו אחר שאתה מסכים. ביי, ביי. המטרה היא לחסל את הטרור. יאללה.
משפט אחד שאני מסכים לגבי איך להשיג את המטרות. המדינה חייבת להגדיר איזשהו כלל לראשי החמאס ולאויבים. אתה זוכר מה קרה לפני 11 שנה? אמרו, אם רק תהיה רקטה אחת, אם רק יראו פעם אחת, אם רק יראו פעם שנייה, אם רק יראו יותר רחוק לשם, אם רק יראו וזה ירוג 3 אנשים, אם רק יראו 300 אנשים, אם רק יראו בתל אביב, אם רק זה יקרה כל בשם. אז יכול להיות רק לסבתם בלגן. אבל ברגע שיגדירו בצורה ברורה, כלל, ויאמרו כמו שאתה, יפה. שוט. מלחמה זה טוב. כמו הכלל שהגדרת. אם עכשיו נופל טיל, אני משטיח רדיוס של 1 קילומטר מהמקום שממנו שיגרו את הקריב, כלל כזה יגדירו ויעמדו מאחוריו לא רחבה, ישיגו את המטרה. אגב, זה כל כלל שיגדירו ויעמדו מאחוריו ישיג את המטרה. תגדיר את הכלל. תגדיר, זה הקו האדום, עשית, אני או מת או שאני מת או אתה מת. אבל צריך להגדיר את זה ולעמוד מאחוריו, אז ישיג את המטרה. בינתיים לא יגדירו כלל. אין כלל, לא יגדירו שאם עכשיו יראו את הטיל הבא, למה לא יגדירו כלל? כי אומרים על ישראל זה עכשיו. למה לא יגדירו כלל? כי מי אמור להגדיר את הכלל? הממשלה, אבל לא המנהיג. המנהיג אמור להגדיר. ומי רוצה להנהיג? שאומר, אני מנהיג, אני יודע להנהיג. ההוא שכל הזמן מגדיר כללים ולא עומד בהם. המנהיג שאומר, תנו לי להנהיג, הוא זה שמומחה בלהגדיר כללים ולא לעמוד מאחוריו. ובינתיים מה קורה? לא שהוא לא הגדיר כלל, הוא הגדיר המון כללים והפר אותם. שנייה, עכשיו לגבי המבצע... כל דבר כמעט שהוא אמר הוא עשה הפוך. הוא לא הגדיר במבצע הזה כלל החמאס ועמד מאחוריו. לא הגדירו כלל, מה עושים שחקים חתול ברחב? הוא יורה... אני מפוצץ. הוא יורה, אני מפוצץ. דוגמה, אני מפוצץ. אבל לא אומרים, אם עכשיו תירה, אני מכסה אחת. אבל לא רוצים לסיר. מוריד את הכנסת של החמאס. אני אתן דוגמה פשוטה, אתן דוגמה פשוטה. עכשיו ההוא ממצרים בא לבקר ברצועה נגיד, בא לבקר, עכשיו בא לבקר, מה אמרו? אנחנו לא נראה לכם 3 שעות. אז אלה מהג'יהאד אומרים, אל תחשוב, אנחנו נמשיך לראות עליך בשלוש שעות האלה. אז למה אתה מפסיק? למה אתה מפסיק? חתול ועכבר. למה אתה מפסיק? זה לא משנה עכשיו מי נכנס לשם, כי כלל זה כלל. כמו שעשו, אתה זוכר שהיו קטיושות לקריית שמונה מסוריה? זה היה לפני כמה שנים. סוריה? לבנון? כן, לא, מסוריה, דמס מסוריה, ירו... טוב, לאיפה זה מוביל? ואז מה עשו? היה אהוד ברק אז ראש ממשלה, ואז הוא הגדיר. בקטיושה הבאה שנופלת בקריית שמונה, אני מפציץ את דמשק. וזהו, מאותו רגע לא היו יותר קטיושות. לא היו יותר קטיושות. במקרה, לא היו קטיושות, ואתה מת מפחד לעשות דברים כדי שלא יהיו לך קטיושות, נכון? לא, מה מביא מפחד? אם הוא הגדיר כלל. אחד מהסיבות שלא מפגישים בעזה זה בגלל שאתה מפחד מהקטיושות. עכשיו, ברגע שאתה מגדיר את הכלל הזה, זה כלל שצריך להיות נפלא. אתה צריך גם להגיד, לא אכפת לי שאתה לא מפחד. החלטת לבצע, תגדיר כלל, רק תעמוד מאחוריו. כל כלל, רק תגדיר משהו. זה צריך להיות כלל שיעבוד. יש לך רצון, תגדיר אותו, תעמוד מאחוריו. צריך להיות כלל שיעבוד. זה כלל שאתה יכול לעמוד מאחוריו, וזה כלל שגם דעת הקהל העולמי תקבל. מי איזה חושה אימא שלך? לא, לא חושה אימא. לא, אל תהיה מאוד, אתה מדבר על זה. אני אגיד לך מה, אתה מדבר מתוך מידע שבא לך מהטלוויזיה, מהאינטרנט, אין לך מושג על מה אתה מדבר. למה? אני אתן לך... רגע, שנייה. אני לא חושב, אני בטוח. למה? אני אגיד לך למה. אתה יכול להשתיק אותו רגע? לא, אבל זה לא משנה, סתם. מה קרה? לא משתקת. תקשיב, רגע. איך זה לא משנה? לא, תקשיב, רגע, אבל זה לא משנה דעת הקהל או לא, זה משנה משהו אחר. שב, תעשה שקלול של כל מה שאתה רוצה. אמרת מילה, תעמוד מאחוריה. לא משנה מה. תעשה שקלול. אמרת מילה. תגיע לאיזשהו כלל. תעמוד מאחוריה. תעשה, קח איזשהו כלל. אמרת מילה, תעמוד מאחוריה. לא אכפת לי מה אמרת. אתה שמאלני. אמרת, תבצע. עכשיו, האם מישהו מבין או מצליח לראות איזה אסון ייגרם אם יעשו את הדרך חשיבה שלי? רגע, זה דרך חשיבה של שנינו, כי נראה לי שאנחנו מסכימים בקטע הזה. אנחנו מסכימים בכל חוץ מה שאנחנו לא מסכימים. אסון, איזה אסון? עכשיו, מישהו מבין איזה אסון גדול ייגרם? אני לא חושב, להפך. אם אנשים יחשבו איך שאני מציע לחשוב? לא,
מה, איך אתה מציע? שלא יהיה יותר מלחמות. לא. מה יכתבו בעיתונים? מה יכתבו בחדשות? אם בן אדם ייקח רצון ולך איתו עד הסוף, תנצח את המשחק, מה יהיה בפוליטיקה, מה יריבו, מה יהיה? כי לא קבעו כלל, לא יודע אגב למה לא קובעים כלל, כי לא יכול להיות שרק לא קובעים כלל. זה לא נכון, זה לא אמת, קבעו הרבה כללים ועשו אחר. לדוגמה? אם רק תהיה רק את האחת. אם רק יהיה מתחיל. לא, אבל לא הגדירו, עזוב, לא עשו את זה. הגדירו, הגדירו, בהתנתקות שלא נדמה שיחד שיהיה קסם ראשון. טוב, עכשיו רגע, חברים. אבל לא עשו את זה בצורה רצינית, ראש הממשלה צריך לעמוד בצורה מסודרת. זה איום. במסיבת עיתונאים. חברים, אני רגע רוצה לדבר על עוד היבט. לא משנה, היבט חדש, נושא חדש, הלאה. יאללה. היבט חדש, עכשיו היבט חדש. הגנה או התקפה. היה בחור שהיה שר הביטחון כל כך מוכשר, שכשהוא הסתתל במשקפת, המשקפת הייתה סגורה. עכשיו, רגע, רגע, תן לי להמשיך. הוא אמר, הוא אומר, אתם יודעים מה טוב בזה שהיה שר ביטחון אזרחי? הוא אומר, כי בזכותי יש עכשיו כיפת ברזל. הוא לא מבין שזה האסון שהיה שר ביטחון אזרחי, כי בגללו יש כיפת ברזל, כי אם לא היה כיפת ברזל, לא היה צריך את כיפת ברזל. מה? לא הבנתי את זה. היינו תוקפים יותר. מה כיפת ברזל? זה כמו היה אחד שאמר, אתה יודע מה טוב, אני מצאתי כדורים נגד דיכאון. אמרו לו, בגללך יש יותר אנשים בדיכאון. אם לא כדורים נגד דיכאון, אנחנו חייבים לפתור את זה. כן, ברור, אבל אם אתה יודע במשחק... או שאני מת מהדיכאון, או שאני רוצה מהדיכאון, אבל לא חיים בדיכאון. עכשיו הוא גם בדיכאון, גם בכדורים וגם לא עוזר. אבל אין את האפשרות שאתה חייב ורוצה להיות בדיכאון, כי אם אתה לא תהיה בדיכאון, לא יהיה לך כסף. שתגיד לי מה, כל דבר שאני אומר, אתה מחפש את ההפך, מה נסגר? לא, אני רק אומר, שלוש שעות. הוא מייסר משהו קטן. שלוש שעות אתם מדברים על זה. יכול להיות שהכוונה של ישראל, שהיא לא רוצה שיפסיקו טילים. כי טילים זה כסף מארצות הברית. לא, כי טילים זה שלטון. עבור אלה שאומרים, אנחנו נשאר עליך מהטילים. זה כל הסיפור שלו. לא קשור לכסף. אתה קונה, אתה בסופו של דבר השלטון הוא כדי שלא יראו עליך טילים. הרי כל מפלגה, למה? כדי להגן עליך מהשני. כן, אבל אם לא יהיה טילים, אתה לא יודע מה שלטון. כי לא צריך שלטון אז. אז אתה חייב שיהיה לך טילים. למה? יש שלטון לבעות אזרחיות. נכון. אבל אז בעות אזרחיות העיפו את השלטון. אז מה, עדיף להגיד שרק שלא תהיה פצצה מאיראן. באוסטרליה אין שלטון. לכן תעשו את הבעיה הסוגיה, שלא יתחילו לבדוק את העניין החברתי. טוב, ההגנה וההתקפה בבן אדם עצמו, איפה פה, יש, מה זה מצב התקפתי? אתה אומר, קודם כל, מה זה מצב הגנתי? בא לך רצון שעושה לך רע, אתה חוטף כמה מכות, עושה איזה חומת מגן, קם כיפת ברזל, קצת פוגע, קצת לא פוגע, מתגונן, קצת כדורים, קצת חשיבה חיובי, קצת אליעד, קצת הרצאות של אליעד, זה נקרא הגנה. מה זה התקפה? מאיפה באת, בן זונה? לא, זה לא מצליח לברוח מן, אני אחפש. עכשיו, מה זה התקפה? התקפה פירושו, ברגע שיש לך פחד שמציק לך, אתה הולך ותוקף אותו. אתה אומר, אני בטעות חשבתי שאתה בטעות יכול לחשוב לראות עליי. לא ירית עליי. לא למה ירית עליי. למה נדמה לי שאולי אתה יכול בטעות לראות עליי? עכשיו הולך... בוא, תחזיק. לא בוא, איזה בוא. אתה הולך אליו פנימה, אומר לו, אתה מראש שאתה לא רואה אותו באופק. מה זה אומר על הפחד? אתה רואה משהו שמלחיץ אותך, אתה לא מחכה שהוא איזה. אתה נכנס אליו, ועכשיו אני אחפש אותך במערכת החיים, מי המשפחה שלך, אבא. אם יתלך רק 4 דורות, אתה הורג את 800 דורות. את הרצון, ואת השורש שלו, ואת השורש של השורש שלו, ואת השורש שלו, ואת האחים שלו, ואת הדרים שלו, את כולם, את כל הרצונות. יש לי נחשב באמת, אה? למה נתבייך שם באמת? הוא לא הצלח עד הסוף. אה? לא הצלח עד הסוף. אתה רוצה להרוג אותם? תהרוג אותם. למה צריך לעשות את כל התהליך הארוך? עמוד וזה... אבל אתה רואה ככה, יותר פשוט. למה? יפה, אם הוא היה מרוכז, זה היה מחסל בהתחלה יותר מהר. והוא לא היה נחוש. אמר, לא, בוא נעשה טקס, ויעבדו, ויעשו, וחלק נשמור. הרי שאתה אומר, חלק נשמור, אז הם גם בורחים לך, ואז הם יורים בך. אחרת שאתה רוצה לחסל, תחסל. לא, אבל הוא אומר, אבל אולי אני יכול גם לנצל אותם שעבדו אצלי קצת. אז זהו, אחרת לחסל, תחסל. מי יש משהו אחר, אבל זה חסל. אגב, שהיינו מופרעים, אז... לא, כי אתה אומר, הם חפים מפשע, הוא לא יכול לעשות לי כלום. אז החף מפשע זה הולך, בורח ליער, ואחר כך חוזר ותוקף אותך. למה אנחנו לא התנגדו? כי הם לא היו סגורים, מה רוצים עצמם? כשהיינו מופרעים בזמנו, אז עם שחדה וכל המשפחה שלו וכל הראשי החמאס, נפסק את בו. הוקפה. טוב, חברים, כל מה שדיברנו פה מדבר על כל בן אדם, ולא עלינו. לא, עליי. עליך. גם עליי. מדבר על כל בן אדם שיש לו מטרות.
יש לך מטרה, לך, תכבוש, תפעל. אתה חושב שאתה לא יכול להשיג אותה? שחרר. רק תבחר צד. החלטת להגן, תגן. החלטת לתקוף, תתקוף. רק תיקח כיוון כלשהו. אין לך זה, תעשה מחילות מתחת לאדמה, תתחבא. לא צריך כיפת ברזל. מחילות מתחת לאדמה. ערים תת-קרקעיות. גם אופציה. כל דבר יש פתרון. אתה אומר, לא, מה, ליחם מתחת לאדמה? מה, לא יראה את השמש? אתה רוצה לראות את השמש, לך תלחם בשביל זה. מה זה הדבר הזה? או שאתה מגן את עצמך עד הסוף, אתה רוצה למגן את עצמך, כך, תתיקין, תעבור למדינה אחרת, זה המיגון הכי טוב. לא, אני רוצה לגור פה, רוצה לגור פה, תלחם על זה. לא, אבל אני גם רוצה וגם לא רוצה. אני גם בטוח וגם לא בטוח. אז תסבול. אז מה המזל הגרוע? אם תהיה מוכן להילחם פעם אחת, אז או שתמות, אז אתה לא תסבול יותר, או שתנצח ואז לא תסבול יותר. יש לי פצע. ואם לא תהיה מוכן ללכת עד הסוף, אין לי פצע, מה קרה? אין לי פצע. אין לי פצע. אתה לא חוזר כמו פצע, אתה לא חוזר פצוע. איך היה לך עוד כוח לראות ולא... איך יכול להיות? עד הסוף. עד הסוף. עכשיו, ואם אתה לא מוכן להילחם עד הסוף, אז עכשיו תחכה, לסיבוב הבא, הסיבוב הבא יהיה יותר קשה. זה כל הסיפור. לכן זה טוב שיש מלחמה. עכשיו, למה זה טוב שיש מלחמה? מהיבט מסוים. כי אז זה מעורר באנשים את הרצון לשנות. חייב שינו, אני כבר 11 שנה סובל מחרדות, אני לא יכול לישון בלילה, חייב לשנות. עכשיו, מה טוב בזה שיעשו שלום? שגם, ולא יעשו שלום, אבל מה טועים יעשו שלום? מה טוב בזה שיעשו שלום? תגיד, אפילו איתו אני יכול לעשות שלום, אולי אני יכול לעשות שלום עם עצמי. הרבה יותר קשה לך לעשות שלום עם עצמך יותר מלחמאס לעשות שלום עם ישראל. אתה מסוגל לעשות שלום בין הרצונות שלך? אתה בו זמנית רוצה שני דברים הפוכים, כל אחד לוקח לכיוון אחר, איך אפשר? זה לא מה שאתה יכול לעשות בכלל. אז למה? אתה לא מבין שהכל הקבלה של תהליכים? הכל היה פה עליך, עליך, ממש, מהבוקר עד היום. מה אתה חושב שאנחנו מדברים פה בכלל? חמאס, לא? איזה חמאס? החמאס זה בתוכך. הרצונות שלך שמשגעים אותך ואתה לא בוחר צעד, החלטה שאתה רוצה מורה רוחני, לא, דוגמה, נגיד, כל מיני טיפוסים, אתה רוצה מורה רוחני, תבוא בוקר צהריים, אתה לא רוצה, שב לבד. למה אתה צריך, תמיד אנשים הולכים על האמצע, כאילו לא הולכים עד הסוף. אז הם סובלים, הם עוד פעם הולכים, ואז הם מחכים למכה יותר חזקה, ואז הם עושים שינוי, עוד פעם, עוד פעם ידרדרו. תחליט החלטה, אתה במחוז, סגור נושא. תהיה אלוהים, או שתיכנע. או שתגיד אני אלוהים, או שתגיד אני כלום. בשני המקרים תסתדר, רק תבחר צד. למה נראה לי תמיד של להיכנע זה יותר קשה מהלהילחם? אולי זה לי אישית, או שזה הרבה חשים ככה? זה לא משנה. לא משנה. רק תבחר צד. למה להיכנע זה יותר קשה? למה בכל זאת? אני אגיד לך, כי להיכנע, אתה לא בטוח שאתה יכול, כן, כי בלב שלך, אתה נמיד בטוח במה אחוז שאתה לא יכול לנצח, היה לך יותר קל להיכנע. קשה לך להיכנע, אתה אומר, אולי אני יכול לנצח בכל זאת, אם נלחמת ולא הצלחת, טוב, אי אפשר. לכן מה שאני אומר, אם אתה רוצה להיכנע, תלחם עד הסוף, אז תוכל להיכנע, מה שדיברנו בהתחלה. אם תלחם עד הסוף, תוכל להיכנע, תהיה נגמר לי התחמושת, או לא יודע. אז למה אני לא נלחם עד הסוף? אתה לא נלחם עד הסוף, כי אתה אפס שלא מוכן להודות שהוא אפס. לא, אני מודה שאני אפס. אני כבר מזמן מודה שאני אפס, ואני עדיין לא יכול להילחם את זה. אתה לא יכול להסתכל במראה, להגיד אני אפס? איפה? אפס, אבל לא זה הצד. לא, לא, אפס אפס. אם היית חושב שאתה אפס, לא היית שואל שום שאלה בכלל. אפס, מה? מה זה שאלה של אפס? אני אפס מתוחכם. לא מוכן להיות שהוא אפס. טוב, נמשיך בפעם.